שלום לכל תלמידי איזיווי, אנחנו הולכים לפתור עכשיו את שאלה מספר 6 בפרק מילולי 2 בבחינת סתיו 2019. אז נתונה לנו האנלוגיה אבוס ושוקת, אתם צריכים להכיר את צמד המילים באמת בשביל ככה לפתור את השאלה. אם לא, אתם יכולים לנסות לעבור על התשובות ואולי תצליחו. אז מה זה אבוס? אבוס הוא מתקן להאכלת בעלי חיים, שוקת הוא מתקן שמשמש להשקיית בעלי חיים. בסדר? אז A הוא כלי האכלה ו-B הוא כלי שתייה. אז בואו נראה מי מבין התשובות מתאימה. אז האם כלשון הוא כלי אכלה ומזלג הוא כלי שתייה? לא. כלשון הוא כלי להרמת חציר ומזלג הוא כלי, היא כלי אכילה. מזלג היא כלי אכילה וקשית היא כלי שתייה? כן, זה בדיוק זה, ולכן זה מתאים. קנקן הוא כלי להגשת שתייה, כוס הוא כלי שתייה ולכן זה נפסל. כוס היא כלי שתייה וספל היא כלי שתייה, ולכן גם תשובה 4 נפסלת, ולכן אנחנו נסמן את 2 בתור התשובה הנכונה. וזהו זה.